אם אני עכשיו אנגן לאט, גם אתם הולכים לאט. ולא מתקרבים אל התופים, כי אף אחד לא נוגע בכלום. נכון? למרות שזה נורא נורא מפתה. ואם אני קצת מגביר את הקצב, אתם הולכים יותר מהר, רצים. כן, כל הכבוד. ואז אני עוצר. וואו. וואה, אני רואה פה פילים, אני רואה פה גורילה, אני רואה פה נמר. יונתן, איזה נמר. אימא'לה, איזה נמר מפחיד. אני רואה פה דגים, אני רואה פה קרישים. יאללה, בואו נמשיך. אז תזכרו, אם אני מנגן מהר, לרוץ מהר, ויותר מהר, יותר מהר, ויותר לאט. כי המוזיקה קובעת לנו את הקצב, ולא לגעת בתופים, בבקשה. לא. ואז אני ממהר, הכי מהר, יותר מהר. כל הכבוד לכם.